זה לייב עכשיו. כן, זה יקפוץ, זה יקפוץ למעלה. וראשו מגיע השמיימה, אלו הקורבנות שרחם עולה לשמיים, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. כלומר, יש, והנה השם ניצב עליו, ראיתי את השם ניצב על המזבח. כלומר, אומר המדרש, והנתיבות שלו מסביר את זה אחרי כן, אומר המדרש, אתם יודעים מה זה הסולם הזה? זה המזבח שנמצא עם הרגליים שלו באדמה, הקורבנות קשורים לשמיים, והקדוש ברוך הוא ניצב עליו. רבנן פטרין לה, ואומר, אומר, במדרש כתוב דבר, עוד דבר, קצת, טיפה יותר מסובך, אבל גם יהיה מובן. פטרין לה בסיני, והיה חלום והנה סולם, זה סיני. סולם בגימטריה, סיני. מוצב ארצה, סולם בלי וב. מוצב ארצה והתייצבו בתחתית ההר, וראשו מגיע השמיימה, וההר בוער באש עד לב השמיים. והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים, אלו משה ואהרון שהביאו את התורה לישראל. והנה השם ניצב עליו, וירד השם על הר סיני אל ראש ההר. זה מה שהוא ראה. פעם אחת, מדרש אחד אומר שמה שהוא ראה זה את המזבח ואת הקורבנות שמחברים שמיים וארץ, עולים אל זה מלמטה, אל המזבח, והקורבנות מחברים שמיים וארץ, גורמים לכפרה. והסבר נוסף, זה כמו מעמד הר סיני. את זה הוא ראה, מעמד הר סיני. הוא ראה את תחתית ההר, תחתית הסולם, עם ישראל עומדים למטה. הוא ראה את ראש ההר, הר השן כולו. והוא ראה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, זה משה ואהרון שמביאים תורה לישראל, והשם שיורד על הר סיני. את כל זה הוא ראה, זה הסולם. בסדר, אתם מבינים? אז הוא אומר, ביור המשמעות של דברי המדרש, יש לומר, מה הכוונה במדרש הזה? אז הוא אומר ככה, ביקש לעבור בשורה שנייה, ביקש לעבור ונעשה העולם כולו כמין כותל לפניו. כי למה יעקב רצה ללכת והעולם, המדרש אומר שהעולם נעשה לו כמו כותל, הוא לא יכל, כאילו, לא יכל להתחיל לנוע לכיוון חרן, למה? כי הנה יעקב, והנה בכל שנותיו, עד צאתו לחרן, היה בבית יצחק ואצל עבר. מה הוא עושה כל השנים? מה הוא עושה כל הזמן? למה תורה? איש תם יושב ועלים. הוא לא יצא, הוא לא התמודד עם החיים. כל הפרשה הזאת זה ההתמודדות של יעקב עם החיים. הולך בדרך, לבן מתחמן אותו, או בצון, בבקר, בזה, פה מרים את האבן. אז עד צאתו לחרן היה בבית יצחק ואצל עבר, באותם שנים היה קודש קודשים, כמלאך. הוא היה כמו איזה מלאך כל השנים האלה. וכמו שכתוב, קדושנו קדוש יעקב, שהיה מופרש לחלוטין מעסקי עולם הזה, והתקדש בקדושה עילאה. וקיית בחז"ל שבכל, כמה זה פי דלד? עד שנשא אישה, לא היה בו שום פגם, שום פגם. הוא היה כולו נקי, נקי, נקי. עכשיו, יש לזה צד נפלא, הוא כמו מלאך, אבל מה הצד הקשה של זה? בדיוק. הוא לא יודע, הוא עוד לא דרך, דרכו, רגלו עוד לא דרכה בעולם הזה. הוא לא, לך תדע מה יקרה לו כשהוא יפגיש את כל המלאכיות שלו עם העולם הזה. בסדר, נוח כשהוא מלביש את הצדיקות שלו עם העולם הזה, מה קורה לו? והייתה כרם, והשקר, והתגל בתוך אוהלו. הוא יורד, הוא מתרסק לרסיסים בעולם הזה. וכן מה שאמרו חז"ל על הפסוק, והשקע במקום ההוא שכב, אבל כל 14 שנה שהיה בבית עבר ולמד שם התורה, לא שכב לישון ועסק רק בתורה ועבודה בקדושה יתרה. כוונה, מה זה לא שכב לישון? זה היה, אתם יודעים, לפעמים אתה שוכב ושם ראש, שם יד על הזה, ראש על הסטנדר, נרדם ככה רגע אחורה, זה ברור, זה אי אפשר, בן אדם לא יכול בלי לישון, אבל לא היה לו צרמוניה של פיג'מה, שינה ולחצחצח שיניים לפני הצינים הזה.
ואתה בצאתו מבאר שבע חרנה, אחרי עבודה כזו וקדושה כזו, עליו להשפיל עצמו לעולם הזה, בסדר? עכשיו הוא יש לו משימה חדשה. תכף נראה איזה קשור לחלום. יש לו עכשיו משימה חדשה. מה לעשות? יפה, פיקס. לחבר בין שמיים וארץ. לבנות בית, להוליד ילדים, לעסוק בפרנסה, ולכך נעמד לפניו כל העולם כולו ככותל. היינו שכל המציאות כולה הזאת הזדקרה לפניו ככותל שהוא לא יודע איך לעבור. איך נכנסים אל העולם הזה שעד כה היה פרוש ממנו, ולא הייתה לו כל שייכות אליו? איך מתחילים ללכת בעולם? דרך אגב, הוא לא בן 18. 84. בסדר? ב-84 הוא מתחיל לצאת אל החיים. מה בן אדם 84 עכשיו התחיל, איך הוא יתנהל בחיים בכל... ועוד אצל לבן, ועוד כל הרוע. ואז הראו לו מן השמיים. אז הראו לו משהו מאוד מיוחד. והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיים. אז זה כאילו הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תדאג. אל תדאג, אני אתן לך כוחות להתמודד. איך? דה מכוון בזה להראות לו שתכלית רצון השם היא, וזה הכי חשוב לנו, שיהודי יעסוק בענייני העולם הזה, ובתוך זה ימצא דרך איך להיות קדוש להשם. שומעים מה אומר? זה אולי לב מהליבות של החסידות. החסידות לעומת המתנגדים, החסידות אמרה, אני רוצה לחבר, שהתורה שלי תהיה מחוברת לכולם. לכולם, לכל בעלי בתים, לכל אלה שעובדים, וזה, יש להם רבה בערב, בשבת, יבואו. ובאמת היא הצילה, החסידות הצילה את היהדות, תדעו לכם, הצילה את היהדות. כי היהדות התחילה להיות יבשה ולשקוע ולהיות אליטיסטית, ובא בעל שם טוב והתלמידים שלו והפכו את זה לנחלת ההמון. עכשיו, מה המכנה המשותף של ההמון? עובדים, יוצאים החוצה, חנווני, קבלן, רופא, כל המקצועות שעושים בחוץ. ואיך עושים חזרה, וקובעים לך, קובע לך עיתים לתורה. זה, הוא אומר, תדע לך, אומר נתיבות שלום, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, שנהיה כאלה. שלא נהיה, הוא לא מצפה ולא בונה על זה שעם ישראל כולו ייכנס לתוך בית מדרש, ועכשיו יהיה בית מדרש ויעלה מהעולם. לא. אלא אנחנו צריכים לבנות את החיים, לבנות את הארץ הזאת, לגור כאן, להיות חקלאים, להיות כלכלנים, להיות קבלנים, להיות עובדי אדמה, לעשות כל הדברים הטובים שאפשר לעשות. ויחד עם זה, מה? לשמור על רוח, נכון, לשמור על רוח גדולה. זאת המשימה. אז הוא אומר לו, הוא מראה לו בסולם הזה, שתכלית רצון השם היא שיהודי יעסוק בענייני עולם הזה, ובתוך זה ימצא דרך איך להיות קדוש להשם. וזהו, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. כמו שכתוב בתורת אבות, שעניין הסולם מורה על קביעות. סולם. קביעות העבודה של יהודי בעולמו בענייני עולם הזה, שיהודי ימצא תמיד בתוך מזירת של קדושה, בתוך הסולם. שיעלה דרגה, בתר דרגה, עד וראשו מגיע השמיים. יש לי ידיד מאוד טוב, צערי הרב הוא נפטר, קראו לו יעקב נאמן. היה לו משרד עורכי דין, הרצוג פוקס נאמן. האבא של בוז'י, גם בוז'י היה במשרד הזה, בוז'י הוא גם עורך דין, הנשיא שלנו, אבל הוא עוסק פוליטיקה, אבל הוא היה גם כן במשרד הזה קצת. משרד, לא ראיתם דבר כזה, שתי קומות בבית אסיה, 200 עורכי דין יש במשרד הזה, 200.
ואמרתי, ויעקב נאמן, הוא היה שם, עד שהוא נהיה שר, הוא נהיה שר המשפטים, וזה, ולצערי הרב הוא נפטר. טרם זמנו הוא נפטר. אז הוא אמר לי, כל יום רביעי, כל יום רביעי, כל המשרד שובט בשעה 2 בצהריים. למה? כי יש שיעור, לא כולם דתיים, אבל המשרד שובט, יש שיעור תורה במשרד. אין לא מקבלים, אתם עכשיו, הוא לוקח $1,000 לשעת ייעוץ. זה לא ש... אתם יודעים מה זה, 200 עורכי דין שעה וחצי לא עובדים? זה אלפי אלפי דולרים במרכאות, כאילו הפסד. הייתי ב... לאשתי יש דודים מחבדניקים. יש להם חנות מקולת, היה להם חנות מקולת, הם עלו לה, הם כבר נפטרו. בלואו איסט סייד, אתם מכירים ניו יורק? אתם לא מכירים. לואו איסט סייד, זה החנויות של היהודים שם, של כל ה... על יד הטווינס, האין טווינס. אז, והיה להם שם מנהג קבוע, כל יום, במשהו כמו 3:30, סוגרים את הווילון, לא נכנסים לתוך החנות, מתפללים מנחה ושיעור של 10 דקות. כל יום. כל הדוסים מסביב, ככה אתה רואה אותם לאט לאט, משתחלים, טטטטטטם. זה... בעיניי זה מיוחד מאוד הדבר הזה. שעוצרים את העניינים ב... אז הוא אומר, זה מה שצריך. קביעות העבודה של יהודי בעולמו, בענייני עולם הזה, שיהודי ימצא תמיד בתוך מסגרת של קדושה, בתוך הסולם. שיעלה מדרגה אחרי מדרגה, עד וראשו מגיע השמיימה, אך זה מצד אחד. אדם צריך לעלות ולהתעלות במסילה, לעלות כמה שיכול לרוחניות הכי גבוהה שאפשר. אבל מצד שני, בירידתו יראה להישאר בתוך גבול הקדושה, שלא ייפול החוצה מן המסגרת של הקדושה. קיצור, אתה על סולם ואתה עולה ויורד עליו. זה מה שאומר נתיבות שלום, זה לך שמי שעולה על הסולם זה אתה. אתה עולה ויורד עליו, אתה עולה במדרגות של קדושה ויורד אל מדרגות הארץ, אבל שומר על הסולם. אתה לא קופץ מהסולם, קפיצת ראש לרצפה ומתרסק. אתה עולה בסולם, יורד בסולם. אתה עושה את הכל מחושב, אתה יודע איך לעלות, אתה יודע איך לרדת. אתה יוצא מבית מדרש, אתה הולך נוסעים לשבת הביתה, עלית בסולם בשבועיים האלה, עכשיו אתה במרכאות קצת יורד בסולם הביתה. תרד בסולם. אל תעשה עכשיו שטויות שיעיפו אותך מהסולם הזה. לפעמים באים לכאן חבר'ה ביום ראשון, אומרים לי, הרב, מה שעבר עליי בסוף שבוע הזה, אני לא יכול לפתוח גמרא, לא יכול לפתוח ספר, אני מתבייש מכל מה שעשיתי כל הסוף שבוע. זה, אתם מבינים? אני לא... בתוך עמנו אנחנו יושבים. אז אתה כאילו, יש לך סולם, יש לך, זה בני עקיבא, שבת, וזה, וכל החבר'ה, ובנות, ועניינים. אם אתה נשאר על הסולם, אני לא אומר לכם עכשיו להיות בסולם פה למעלה, ולא ללכת לשום דבר, ולא, לא, מה פתאום, תלכו. אבל תרדו על הסולם אל החיים. ואז אתה יורד עם כל מה שיש לך, אתה לא מנותק מכל התארה שבנית, מכל הקדושה שאתם באים, אתם יודעים כמה יאהבו אתכם בסניף שתבואו ולא להתחיל לתת הרצאות ושיעורים. אבל הוא הכין איזה עבודה, מחקר על איזשהו נושא. תלמד את זה. תגידו, חבר'ה, עבדתי השבוע על משהו, מה, כל אחד תספר את השטויות שלו, מה הוא עשה, תספר גם אתה, מה עשית? עשה, הכין עבודה, כתב, חשב, שכתב, וואלה, שעות הוא השקיע על זה. בטח שזה מגיע לאחרים לשמוע את זה. בסדר? אז יהודי צריך תמיד להיות בתוך מסגרת של קדושה, בתוך הסולם, שיעלה דרגה אחרי דרגה, עד וראשו מגיע השמיים, אך גם בירידתו,
יראה להישאר בתוך גבול הקדושה, שלא יפול החוצה מן המסגרת של הקדושה. וזה אומרו, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. כל עליותיהם וירודותיהם של המלאכים הם בסולם. מלאך, אתם יודעים, בדמיונות שלכם, הרי יש לו כנפיים. הוא יכול הרי לעוף פר, ככה. לא, מלאך עולה בסולם, יורד בסולם. למה ללמד אותנו שזאת הדרך של החיים שלנו? אנחנו עולים ויורדים. על סולם, על, על, על מסגרת, על... על ערכים. עכשיו, ירידה אל החיים היא ירידה מלמעלה למטה, אבל היא לא ירידה להתבהמות, היא ירידה אל החיים. וזוהי הדרך גם בענייני העולם, שלא יצא מחוץ למסגרת הקדושה, שאז אכן ענייני העולם הזה מוציאים אותו מקדושתו ומשפילים אותו לדיוטה תחתונה. בשום אופן, אם אדם עוזב את הסולם, אז הוא יכול להיות למעלה, וראיתי כאלה, לצערי הרב הרבה, שעלו למעלה, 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 וכשהם הלכו לצבא, לאוניברסיטה, התחילו לבנות בית וזה, הם ירדו מהסולם. הם לא ירדו על הסולם, הם ירדו מהסולם. ואז הם, כאילו, כל מה שהם בנו בסולם, כבר לא קשור לחיים שלהם. ומזה אנחנו צריכים להיזהר, צריך כאילו כל הזמן רצוב ושאוב על הסולם. ורק על ידי שעושה לאדם, רק על ידי, אני קורא 4 שורות בסוף הקטע השני, ורק על ידי שעושה לעצמו סולם, שמתנער מהארציות, ונכנס למקום הקודש למסגרת הקדושה, אז יביאו אותו גם כל עיני עולם הזה להתקרב להשם יתברך, להתרומם, עדי וראשו מגיע השמיימה, ועד כי הנה השם ניצב עליו. קיצור, הוא אומר, תדעו לכם, אין אפשרות אחרת. מי שרוצה לשמור על חיים, מי שרוצה לשמור על קשר בין שמיים וארץ, זה עבודה מתמדת. אי אפשר, וגם את זה ראיתי, אי אפשר ללמוד שנתיים במכינה ולהגיד, אני כבר מבחינה רוחנית כאן, עכשיו אני יכול לעבוד כאן. מי שלא יעלה וירד בסולם, אחת דינו, להתרסק. כל הזמן עולים ויורדים. באים למכינה, שומעים שיעורים, קוראים קצת דברים, קוראים ספרים, קוראים פרשת שבוע, לומדים משהו בשבת. כל הזמן תנועה על הסולם. כל הזמן. וכמובן, מתפללים, עושים מצוות, מצוות מגנות עלינו. מצוות זה, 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 זה צבתא, זה מגן עלינו, זה עוטף אותך. ועל זה אמרו במדרש. תני בר קפרה, סולם מוצב ארצה, זה עכשיו אנחנו חוזרים לך למדרש שראינו על המזבח, בסדר? זה המזבח והכבש, שהנה מזבח רומז על עניין העבודה של יהודי בעולמו. מה זה מזבח? מזבח זה מקום שבו יהודי מחפר עבודה, הוא מחפר על הדברים שהוא עשה, שלא יהיו בסדר. שהמזבח זה מקום עבודה שעליו שופכים דם לפני השם יתברך, וזהו המסגרת והסולם. העבודה והיגיעה צריכה להיות מסגרת הקדושה, אשר ממנה לא יוצאים. אדם צריך לעבוד. אחד המרבה, תזכרו, זה גם כלל, אחד המרבה ואחד הממעיט, אין מונה שאומר מה זה להיות יהודי טוב. אין מונה בלימוד תורה. מצוות, מצוות. לימוד תורה. אחד המרבה, אחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לאביו שבשמיים. אתה יכול לעשות הרבה, אתה יכול ללמוד 5 פסוקים ביום, תגיד, אני עושה את זה לשם לימוד תורה. אתה יכול ללמוד משנה, לשם לימוד תורה. אתה יכול ללמוד כמה שורות בנתיבות שלום, לשם לימוד תורה. אתה יכול ללמוד פרק בתנך, לשם לימוד. אחד המרבה, ואחד הממעיט, מי שיכול ללמוד שימד 4 שעות ביום, 5 שעות, 10 שעות. אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לאביו שבשמיים. וכחבורה שקשורה בחיי המעשה, והיום יותר בית מדרש, אבל בעוד שנה, שנתיים, אתם כבר כולכם קשורים, הולכים להיות בחיי המעשה. ברור שאנחנו צריכים לדעת הכלל הזה. אז הוא אומר, העבודה של הכבש והמזבח תחילתה ממוצב ארצה, שמתחיל מדרגה קטנה מאוד. איך מתחילים לעלות על הכבש?
אתה רץ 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 ומזנק בכדי לטפס עליו? כבש, תראו, איך אתם מתחילים? תסתכלו עליו, תסתכלו על הכבש, הנה הוא. איך מתחילים עליו? אתה בכלל לא מרגיש שאתה מתחיל אותו. אתה בכלל לא מרגיש. זה לא איזה מדרגה שאתה עכשיו צריך לטפס. הוא ככה, אתה הולך, והוא עולה, והוא לאט לאט עולה. ממש לא מרגישים את זה. וגם הכהן היה הולך בצעדים קטנים. הוא היה עושה מצניות שלא הראו לו את הרגליים, אבל הוא היה עושה את הכל בצעדים קטנים. לא מרגישים בכלל את ה... כי נכון, אנחנו לא צריכים לעשות, לקחת על עצמנו משימות, שכל היום נתאמץ וזה, אי אפשר, בן אדם לא יכול כל היום להתאמץ מעבר לכוחות שלו וזה, ככה, כמו שאתה מתאמן, אתה מתאמן יום אחד, אתה מתאמן. מתאמן חזק חזק. באמת, באמת, למחרת צריך לנוח. למה אני אנוח? כן, תנוח, תנוח ואתה שיהיה לך מספיק כוח להמשיך. אבל אם הוא אדם מתאמן קצת, נגיד כל יום אדם עושה, אני יודע מה, עושה 20 שכיבות צמיחה, 50 שכיבות בטן, ועוד, ולא יודע מה, ו-5 מתח, הוא יכול לעשות את זה כל יום, זה כלום. כי זה כמו הכבש, זה קצת, קצת, קצת ככה כל יום. אבל אם אתה הולך, קורע את עצמך וזה... זה קשה, זה לא כבש, זה מדריג, זה כבר קפיצות. והנה השם, ועד והנה השם ניצב עליו, כדכתיב ראיתי את השם ניצב על המזבח, מיני מלאכי אלוקים מילואים ויורדים בו, עמודה השמאלית למעלה, שכל העליות והירידות הן בתוך המסגרת של עבודה, ואינו יוצא ממנה. זוכרים? הכל בתוך העבודה. אני עולה ויורד, אני לא מתרסק. אני עולה ברוך, בחיי הרוח שלי, ויורד על המדרגות אל החיים. ואת הציור הזה הראו בחלום, איך שיהודי נמצא גם בענייני עולם הזה, בתוך מסגרת של עבודה. זה החידוש של יהודי. דרך אגב, זה החידוש של זה בדיוק החידוש של החסידות. זה שיעור חסידות קלאסי, מה שאנחנו לומדים היום. איך יהודי עובד, עובד השם, וכולו קשור בקודש, והוא חנווני שמוכר גבינות. שאז יכולו לעסוק בכל ענייני עולם הזה ולהתקרב על ידם לאלוקות. אז זה הסבר אחד, ויש עוד הסבר אחד שראינו שזה סיני, כמו הר סיני, תחתית ההר זה ישראל, ההר השן כולו זה מוצב, זה ראשו מגיע השמיימה, מלאכי אלוקים זה משה ואהרון, והשם ניצב עליו, זה וירד השם על הר סיני, והתורה שמגיעה לישראל. ורבנן אמרי, סולם זה סיני. סיני הוא כוח התורה, שנתן הקדוש ברוך הוא ליהודי, שבאמצעותו, איך אנחנו שומרים על הרוחניות שלנו כשאנחנו מגיעים לארץ. תשובה? תורה שקיבלנו מהשמיים. אנחנו לוקחים אותה איתנו אל החיים. אנחנו לא משאירים אותה בבית מדרש, לא משאירים אותה בנוסטלגיות שלנו, איך היה טוב במכינה. לוקחים אותה אל החיים. ורבנן אמרי, סולם זה סיני. סיני הוא כוח התורה שנתן הקדוש ברוך הוא ליהודי, שבאמצעותו אפשר להתקרב להשם יתברך גם בעוסקו בענייני עולם הזה. וכמו שאמרו חז"ל, כיוון שעמדו ישראל על הר סיני, פסקה זו המתם. היינו, שמיד כאשר נכנסו לתוך מסגרת הקדושה של סיני, פסקה זו המתם. וזהו עניין הסולם מוצב ארצה, שתחילת העבודה של תורה יש והתייצאו בתחתית ההר. המדרגה הקטנה שבסולם, הם עומדים למטה, ואחר כך הולך ומתעלה יהודי ממדרגה למדרגה. לאן הם הגיעו? עד ההר בוער. לאיזה מדרגה עם ישראל הגיע בהר סיני? השם מדבר. ראתה שפחה על הים. מעמד הר סיני זה עוד יותר מזה. ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי הנביא במעשה מרכבה. אתם שומעים מה אני אומר? אתם מבינים? שפחה במעמד הר סיני הייתה במדרגה יותר גבוהה מיחזקאל בן בוזי הנביא שרואה מעשה מרכבה. אבל זה לא מתחיל מיד, זה מתחיל ביום הראשון באים, פרישות, מוכנים, לאט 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 ההר עולה, ההר השן כולו, שומעים עשרת הדיברות עד שהם מרגישים שפרחה נשמתם, והורינו משה, אנחנו לא יכולים לעמוד בזה יותר. ואז הם אומרים לו, לך, אחרי שהם שומעים את הקדוש ברוך הוא מדבר איתם, אומרים, אוקיי, לך תמשיך אתה, כי אנחנו,
זה מדרגה, אנחנו לא יכולים לעלות יותר מדרגה מזאת, מספיק לנו. ואחר כך הולך ומתעלה מדרגה למדרגה, עד ההר בוער באש, עד לב השמיים, ועד והנה השם ניצב עליו. וכדכתיב, הירד השם על הר סיני, והיינו שנרמז בזה כוח התורה, שכאשר יודע חוז בתוך המסגרת של תורה, הרי הוא יכול לעסוק בכל עיני העולם הזה, ומביאים אותו לבעיני השם ניצב עליו. וזה אומרו, ויאמר אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. מה שאומר, מי אומר את זה? יעקב. יעקב אומר את זה כשהוא קם. מה זה אכן יש השם? כי עד אתה הרי יעקב כולו קודש, ולא הייתה לו שום נגיעה בעיני העולם הזה. הוא עד עכשיו מבחינתו, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו איפה? בבית מדרש. אנחנו בבית מדרש, אתה צודק. אבל עכשיו ראו שאכן יש השם במקום הזה, במקום הזה, ברמת שהיה שם מקום של חיות רעות, העולם הזה. הוא רואה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו יחד גם בעולם הזה. אתם יודעים איזה אמון זה? אתה יצא מבית מדרש, ואתה יודע שהקדוש ברוך הוא הולך איתך יד ביד גם בעולם הזה. הייתם שבועה מהמכינה, יוצאים הביתה, הקדוש ברוך הוא הולך איתך מיד ביד שם, ובלבד שתישארו על הסולם. וגם המקום שהוא הולך אליו, בית לבן, שהולך לעסוק שם בעולם הזה, אכן יש השם במקום הזה, גם במקום הזה בעניינים גשמיים יכולים לעבוד את השם, אם נשמרים בתוך מסגרת הקדושה, אם של תורה או של עבודה. כל עוד אנחנו בתוך הסולם, אנחנו עולים ויורדים בו, זה בסדר. אז זה לא נחשב, זה מלאכים. זה לא נחשב לעלות ולרד, זה לא נחשב לעלות ולהתרסק על החיים. זה לעלות, ועם מה שעלית, אתה יורד בסולם אל העולם הזה. והקדוש ברוך הוא איתך, המלאכים איתך, עולים ויורדים איתך. זה הרעיון. השם ניצב עליו, השם איתנו. וזה מה שנאמר כאן, והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך. שלכאורה צריך בור, בחייאת אתה, לא היה הקדוש ברוך הוא עמו. מה זה עכשיו? מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? אני, מעכשיו אני איתך, אל תדאג. מה, עד עכשיו הוא לא היה איתו? אלא מה? יופי, בחיים. אלא הפירוש כי עד אתה הרי היה יעקב קודש קודשים כמלאך ושרה ולא נצרך לשמירה. החלטה שרצון השם היה שיעקב יתחיל לעסוק בענייני עולם הזה, הוא צריך כבר לשמירה עליונה. אין ספק שלהיות אברך בבית מדרש, מבחינת השמירה האלוקית, אנחנו נדרשים, היא במרכאות פחותה. מאשר מישהו שיוצא אל החיים וצריך עכשיו להתמודד עם החיים. שם הוא צריך שמירה אלוקית גדולה מאוד, מאוד, כי זה מאוד קשה. שם יש חיות רעות, שם יש בלגן, שם יש חוסר צניעות, שם יש הרבה דברים קשים. וזה מה שאומר לו, ואין אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך. שבת שלום יקיריי אהובים, שיהיה לכם סוף שבוע טוב. תשמרו על הסולם, תעלו ותרדו בו. ומלאכי אלוקים ילוו אתכם בכל מה שתעשו. שים את זה בגניזה מאחורה. אפשר להתחיל.